שלום לכולם, עכשיו הנחתי תפילין והבנתי את הדבר שאני הולך להסביר כבר מזמן, אבל לא ידעתי אם לפרסם או לא. כלומר, נכון שנגמר שמע ישראל ולא תטורו אחרי לבבכם ועיניכם, למה לא כתוב גם אחרי מוחכם נגיד, לבבכם ועיניכם? כתוב רק לבבכם ועיניכם, נכון? לא כתוב מוחכם. קודם כל, כבר אז ידעו, הרגישו לפי רוח הקודש, לפי העין השלישית, הרי גם פעם היה כזה דבר, פרות הצרופה, כן? לא יודע למה, הרי זה לא נכתב על ידי אדם, נכון? נכון? אומרים שתורה לא נכתבה על ידי האדם, נכון? לכן, הרי זה ניתן כמו קוד, נכון? מהכוח עליון. לכן, ידעו כבר אז, או איך שלא נגיד את זה, כל כוח עליון ידע שאת התודה יהיה ניתן להנדס. לכן, כתוב בגלל זה לא תטורו אחרי לבבכם ועיניכם, לא כתוב אחרי מוחכם, לבבכם ועיניכם, כתוב רק לבבכם ועיניכם. למה? עכשיו אני גם אסביר גם מדעית ורפואית למה. לב שולח תדרים כל מיני כמו זרמים אל המוח, ומוח אחרי זה מבצע. כלומר, זה לא חייב להיות הרגשות רק שליליות או חיוביות שלב מוסר אל המוח. עוד פעם, התדרים וזרמים, כן, חשמליים שלב מוסר אל המוח, לא חייב להיות רק חיובי או רק שלילי, זה מבינים? אבל מה שלב מרגיש באותו הרגע זה אמיתי. גם אם תרצו להנדס את הלב כרגע, לא תצליחו, לפחות 10 שנים קדימה, אני מבטיח לכם, לא תצליחו. איך לקרתולת? צבי התפילין ששמע ישראלי לא תרדבה, ესე იგი თვალები არ გააყოლოდა გულის გრძნობა და თვალებით, ხო? რატო არ წერია ესე იგი არ გააყოლო ტვინი, ასე ვთქვათ, ანუ აზროვნებაო, გული და თვალებიო. წერია მარტო გული მარტო და თვალებიო. რატო? მაშინვე იცოდნენ ან იგრძნეს იწრობალი ჟირკვარით, ან არ ვიცი რუახ აკოდეშით, რომ ესე იგი აზროვნება, ანუ რა ვიცი, როგორც შეიძლება დაუძახოთ ტვინი ან აზროვნება, შესაძლებელი იქნება რომ დაპროგრამდეს, ხო? ეხლა მედიცინურად რო ახსნათ, გული გადასცემს გრძნობებს და ელექტრო, არ ვიცი ქართულად ასეძახიან, ასე ვთქვათ, ელექტროგრძნობებს ყოველთვის არ შეიძლება რომ იყოს ან დადებითი, ან უარყოფითი. ისიც შეიძლება იყოს, ისიც, მაგრამ არის ნაღდი. გაიგეთ?